של גורמים, סיבות, יש, אני מורכב מהחלקים שלי, למשל המצופים, שאני מורכב, שאני תולדה של הגורמים שיצרו אותי, ושאני קיים בזכות תודעה תקפה שקוראת לי פלצ'וק. אם אני יכול להפנים את זה לגבי כל היקום, תחשבו איזו, איזו חוויה של, של רווחה, איזו הקלה, שהדברים לא קיימים מעצמם. כל מה שאני מנסה לאחוז בו, אני יכול לפוגג אותו. הוא קיים, הוא מתפקד, אם אני לא נזהר, המכונית תדרוס אותי. הדברים מתפקדים, יש לדברים פונקציה. זאת האמת המוסכמת, זאת האמת הקיימת, אבל זאת לא כל האמת. יש לדברים גם קיום אחר, נקרא לזה מעודן יותר, שהדברים לא קיימים מעצמם, בזכות היותם, אלא הם תוצאה של דברים, מכיוון שאם הגורם להם נעלם, גם הם נעלמים. זאת הסיבה שיום אחד המחשב הזה לא יהיה קיים יותר. הוא גם לא יהיה קיים יותר, כי כל הדברים הם ארעיים. הם משתנים מרגע לרגע. אנחנו, התודעה שלנו, היקום, שום דבר לא קיים נצחי חוץ מהריקות, החלל. יש כמה דברים שהם לא משתנים מרגע לרגע. נעזור את זה. אז ההבנה של הריקות של עצמי היא זה המהות של התרגול. אבל בינתיים אנחנו יכולים להסתכל בדרך שאנחנו פועלים. אז אם ניכנס קצת יותר לחלוקה של הגורמים המנטליים, אז חיוביים, יש למשל אמונה, יש בושה ומבוכה. אפשר לחשוב, למה בושה ומבוכה זה דברים חיוביים? כי תודות להם אני עושה עבודה. או בדיוק. אז בושה זה אני לא רוצה שאחרים יראו אותי בכלכלתי, ומבוכה שאני בעצמי מודע לזה. ואם זה, אם זה איזשהו גורם פנימי שמאפשר לי להיות טוב יותר, לתפקד נכון יותר, להיות יותר מועיל, אז זה נקרא חיובי. למרות שכשיש לי בושה, זה לא הכי נעים. אבל אם זה מאפשר לי להתפתח, אז זה יהיה, זה נחשב חיובי. מאמץ. אנחנו לא רוצים להתאמץ. אבל אנחנו בעצם יודעים שללא מאמץ אין התקדמות. נכנסים לבריכת שחייה ולא מתאמצים בדמעות ידיים, אנחנו לא נתקדם לשום מקום. כמו שאחת המורות אמרה, אני לא שם,
ללא מאמץ אנחנו נשארים בכיתה א'. והכל משתנה, זה גבוה? סליחה? זה עוד גבוה כיתה א'. גמישות מחשבתית. כמה זה חשוב? לא להיות מקובע, להיות מסוגל לחשוב מחוץ לקופסה. מצפוניות. שתהיה איזושהי תכונה פנימית שאומרת, זה לא נכון. זה לא צודק. וכמובן, אי-קשרות, אי-שנאה, התכונות האלה. אז אלה הדברים החיוביים. אני רק רוצה לפתוח סוגריים קטנים עכשיו. אחד התלמידים הוותיקים הפנה את תשומת ליבנו לפרק אחד מסוטרות האור הזהוב על על מה קורה כשמלך או ראש ממשלה מתעלם ממעשים של אי צדק ומעשים שליליים בממלכה. צבא זר יכבוש, הגשמים לא ירדו, האסונות נוראים. באמת ג'וליאני נחשב כראש העיר של אמריקה, לא של אמריקה, הוא היה של ניו יורק, אבל נתנו לו את ה... אבל הוא... אם אתה לא הלכת על הקו הנכון, היית בכלא. זה היה, זה היו, היה לזה מחיר מאוד כבד, הטוטליטריות וה... השלטה של ה... של ה... זה לא היה בחינם. וההומלסים הגיעו לסן פרנסיסקו בסוף. זה נדמה. אנחנו בסמסרה, מדהים. אני טועה לגבי מצפוניות. לא משנה, זה ברור לי מה אתה אומר ומה הכוונה. אבל במצפוניות אתה עושה את ההבחנה של טוב ורע, ואתה... בצורה מסוימת, מתעלם מהיעדר ממשות של הטוב והרע. אתה בעצם לא נכנס למצב של מעבר לטוב ולרע, אתה נשאר, אתה מקבע איזו הבחנה. אני חושבת שזה נשמע לי שטות מה שאני אומרת, אני באמת חושבת שזה שטות, אבל יש פה איזה עניין. במקום טוב ורע, תחשבי על מה מועיל ומה פוגעני. גם את זה אנחנו לא תמיד יודעים. שוב, זה ממש רק טיעון אקדמי, כי זה ברור לנו, אנחנו יודעים להגיד מה טוב ומה לא טוב, אבל בתפיסה הבודהיסטית זה מקבל הסתכלות של מעבר לטוב ורע. לזה אתה מכוון.
ביונד. אני לא כל כך מבין את ה... כשאומרים הצפוניות, אז זה קביעה של מה הוא טוב ומה הוא רע. במקום טוב ורע, בואי נגיד מה מועיל ומה מזיק. מה מועיל לאחרים, מה מזיק לאחרים, מה פוגעני. זה הרבה יותר מורכב כמו שאתם מבינים. יש מה שטוב ומיטיב לטווח קצר, לטווח ארוך. גם פה, טווח קצר, טווח ארוך. כן, נכון. כן, כן, באמת ששמים את זה בווירטיוס, לא? זה עושה איזשהו סדר, וזה מוציא את זה מתחומי הכאן ועכשיו, איך זה נראה לי. וזה... יש לי משהו לשאול, שאם זה לא מתאים, תגיד, אוקיי? למצב עכשיו. אני כל הזמן חושב על זה, כאילו, אם מה שאנחנו עושים זה כאילו virtuous כי אנחנו מגינים על עצמנו, או שזה non-virtuous כי אנחנו, כי בעצם אנחנו גם עושים עוד דברים בצבא. אני לא יודע. כי אני גם לא יודע. עצם הקיום הסמסרי אנחנו ניצור חלק. ואני אקח דוגמה שהיא ניטרלית. יש לי כך קומפוסט, הכוונות שלי חיוביות, בסופו של דבר הקרמה מתבססת מאוד על המוטיבציה. המוטיבציה שלי היא לשמור על הסביבה, לייצר הרמוניה, למחזר וכו'. כשאני הופך את הקומפוסט, אני הורג בעלי חיים. יש סבל בקיום הסמסר, אני רוצה להיות טבעוני, אני אוכל רק צומח, וכדי לאבץ משדה צריך לחרוש מתים ב-Wars of Perfect Teacher, מדבר על זה. מלא צורים חיים מתים, כדי שאני אוכל אוכל צמחוני. ולא לפגוע בפרה, זאת אומרת שלא בכל חיי אחרת. עצם הקיום הסמסרי, מה שלא נעשה, מייצר סדר. השאיפה היא לייצר את המוטיבציה החיובית לצאת מהמעגל הזה. כל הרשימה הזו של הגורמים החיוביים שהתייחסת אליהם, אתה יכול לחבר אותם להקשר, כלומר להקשר של ההתמרת התודעה, לא בטוח שהבנתי את החיבור.
החיבור של כל הגורמים המנטליים זה רק להרחיב את הסיפור של איך התודעה מתפקדת. שזה לא רק יש משהו שהוא בהיר, צלול ויודע, ושיש גם עוד פקטורים מנטליים שעוזרים לתודעה לתפקד. אז יש את החיוביים, יש את השליליים. שאלה של ירית ושל גיל גם, כי בעצם כאילו אני מוצאת את הקושי כשמשהו שלי נראה מועיל הוא פוגע לאחר ולהפך, וזה דברים שמתקיימים מתוך הריקוף של הדברים. משהו שלי נראה מועיל הוא בעצם פוגע לאחר ולהפך. אז במקום הזה כאילו מה וירצ'וס ולא וירצ'וס? כאילו, רק המוטיבציה? אז אם המוטיבציה שלי להגן על העם שלי ואני מחבל מתאבד, זה מספיק? זה בסדר? זו המוטיבציה שקובעת? כאילו, מתוך המקום של הריקות, נורא קשה לדעת. אם מוטיבציה מספיקה, כדאי יש את הסיפור הזה של המוטיבציה. המעשים גם חשובים, לא רק הכוונות, שזה נוגע מהמוטיבציה. גם המעשים מבינים, גם הכוונה מיטיבה, והמעשים הם לא מיטיבים, זה לא מספיק, הכוונה מיטיבה. אני רק אפתח את הסוגריים ואני אענה לך קודם. המוטיבציה היא שולטת. אם תקחי את הדוגמה הקלאסית של דקירה עם חפץ חד, כשהמוטיבציה היא לרפא, את יכולה לחשוב על רופא מנתח. כשהמוטיבציה היא להרוג, את יכולה לחשוב על רוצח. המעשה הוא אותו מעשה. והתוצאה, האם החולה ירפא או האזרח ימות, פחות קשורה במעשה עצמו. אלא קשורה, לא, סליחה, הוא ימות. ככה או ככה, אבל הדקירה, המעשה הוא אותו מעשה. רק תחשבי על זה. המעשים הם בהחלט חשובים, אבל מעל הכל זאת המוטיבציה. אם יש לי מוטיבציה חיובית לעזור, לרפא, הדקירה תהיה אחרת. המעשה יהיה אחרת בהשפעת המוטיבציה. נקודה מאוד משמעותית זה אם המוטיבציה מגיעה מתוך הבנה נוכחה של הדברים. כי אם המוטיבציה, הדרך לגנום רצופה כוונות טובות, אם המוטיבציה שהיא חיובית אבל היא באה מתוך אנוכיות, כי אני רואה את זה כי אני מרכז העולם, אז לא משנה מה אני אעשה, אני גם בסדר. אם אני בא מתוך אלטרואיסטיות, אז זה יראה אחר. ואז זה לא רק המוטיבציה, זה גם מתוך איזה חוכמה ואיזה הבנה. המוטיבציה הזאת היא צומחת. איפה היינו? קיבלת את התשובה? לא. ממש לא. אני רוצה... לא, אני לא בטוחה שיש תשובה. כי כשאני רואה, אני יכולה לראות איך מה שמועיל לאחד יכול לפגוע בשני. ומתוך... מה שלאחד חוכמה לשני זה ברור. כאילו, אני לא רואה לזה... חוכמה ובורות הם מוגדרים. זה לא, כאילו, איך נגדיר אהבה, איך אני אגיד ככה, איך אני אגיד ככה. דברים מוגדרים. לגבי הסובייקטיביות של המועיל ומזיק. לפי איך שמרגיש, מי שנגר או מי שנעזר. שזה שעות נוספות, מן הסתם.
זה גם מה שהמורים שלנו אמרו בתקופה האחרונה, בכל המפגשים עם המורים שהיו, שעשינו, ועלו השאלות של פגיעה ותושבים בעזה, והם אמרו שזה ממש חזר לג'אדו רינפוצ'ה, ינגיאצו, כולם, שחשוב לא לפעול מתוך כעס. זה מה שאת אומרת בעצם. צריך לפעול חכם, צריך לפעול בתבונה. הם לא אמרו לא לפגוע או לא לתקוף או לא, לא לעשות, לא להגיב. אבל הם דיברו על, על תגובה ללא כעס, שלא בא מתוך כעס. אני חושבת שזה... כל המורים חזרו על זה. לא הייתי. יש מורה אחת שאני אעובד את המושה. יאי שלם. נותן את החיים. היא שומעת את זה מאותם מורים. אבל זה נפלא, זה ככה צריך להגיע. אני חושב שעד שלא נהיה מתקדמים ביותר בדרך, אנחנו לא נדע באמת את, את התשובה, נדע באמת מה מועיל ומה לא, ומה לא מועיל. אני חושב שזה... ככה אני הייתי מודיע את זה, ש... אני לא יכול לדעת. אני חושב שלא מכיר אתכם, אבל... נראה שקשה מאוד לדעת מה יהיה מועיל ומה מזיק לטווח קצר ולטווח ארוך להרבה אנשים, לבן אדם בודד וכן הלאה. אבל מה שמאוד ברור, מה שלא מועיל, זה נקמה. במעיין יש הרבה דגש על מה שנקרא מיומנות, skillfulness, אחת מארבע השלמויות. אם אין לי מיומנות או אין לי, אני לא skillful, אני יכול להגיד משהו שאני חושב שהוא נורא נעים ונורא מועיל, אבל בעצם הוא מאוד לא מועיל למי ששומע אותו. אם אני לא מיומן בדיבור שלי, אז אני מאוד בקלות יכול לפגוע. אם אני רופא מאוד לא מיומן, אז אני יכול לחשוב שאני עושה איזושהי פרוצדורה שתעזור לבן אדם, אבל בעצם היא תהרוג אותו. ואם הייתי יותר מיומן, והייתי מכיר יותר דברים, והייתי מכיר את המצב שלי יותר טוב, ואתה יודע מה לשאול, אז אולי לא הייתי פועל ככה, והייתי יכול במקום לפגוע בו לעזור לו. אז מתוך זה, אם אנחנו באמת רוצים לעזור, זה שוב מתחיל מהמוטיבציה. אם אני באמת רוצה לעזור לאחרים, אז יכול להיות שאני, ואני אהיה מודע לזה שכדי באמת לעזור לאחרים אני צריך להיות מיומן, ואני אתחיל לפתח את המיומנות שלי, להיות יותר מיומן ולהיות יותר מסוגל לעזור לאחר. וזה לא איזה קוקי קאטר כזה ש... אוקיי, כדי להיות מיומן צריך לקרוא את הספר א' ב' ג'. צריך הרבה ידע, הרבה ניסיון חיים, מוטיבציה לרצות להיות יותר מיומן. מגיע, זה הרבה יותר מורכב. ידעתי. וגורמי התודעה שליליים, התוצאה הקרמית של פעולה בהשראתם תהיה שליליים. החוויה שתנבע מתוך מעשים, מתוך הגורמים המנטליים השליליים, זה יהיה רק סבל. אז למשל, תשוקה. אנחנו חושבים על, על תשוקה ומה אנחנו עושים בהשראת התשוקה כדי להשיג את, את מושא התשוקה. יש איזושהי אמירה שבכוח התשוקה מלך יוון, אני לא זוכר את השם שלו, הניע את כל הצי לכיוון טרויה כדי להשיב את הלנה היפה.
כאילו התשוקה היא זאת, כאילו זה אלמנט מאוד חזק. תחשבו על כעס. איזה... מה אנחנו עושים מתוך כעס? וכעס זה אנרגיה מאוד שלילית שרוצה לדחוק ואלים ולפגוע ולהשמיד במושא הכעס. כשאומרים כעס, אנחנו מתכוונים אלמנט fully blown emotion, זה משהו שהוא כעס, שהוא שריפה. יש אלמנטים של פחותים יותר, כמו תסכול, עוינות, בליג'רנס, אני כבר לא זוכר את תרצה, אבל יש איזה 4-5 שברמות הולכות וקטנות של, של כעס. הזכרתי קודם גאווה. גאווה מגדיר מאוד יחסים לבני אדם. השוואות, אני יותר, אני פחות. וספק. ובעיקר ספק לגבי דברים שהם ראויים ונכונים. ספק לגבי חוק הקרמה. ספק לגבי התועלת שב... בבודה, בדם ובקם ובסנגה. וכמובן, דעות שקויות. לא ניכנס לזה, זה נושא מורכב, אבל אתם יכולים להבין שזה ה... ויש, אלה העיקריים. ויש גם משניים, קצת פחותים, הסתרה, דווקאות, עושה דווקא, קנאה, קמצנות, רמאות, אי בושה, אי מבוכה, עצלנות, שכחה. אלה גורמי תודעה, תחשבו, שכחתי. זה לא מתוך שכחה, מתוך חוסר מודעות, אפשר, שכחתי את חוקי התנועה, או, לא עצרתי באדום. מוביל לחוויה שלילית. זה לא שכחתי, במקרה שזה לא שכחתי. זה לכאורה. למה לא שכחת? כי לא שכחים שאסור לעבור באור אדום. למה לא? זה לא שכחה. אלא מה זה? במודעות לעבור באור אדום, כי זה כל כך טבוע שיש איסור מאוד חד משמעי. אז אתה זוכר את האיסור החד משמעי הזה? יש מלומות שזה המלצה. אבל כל פריט מידע אתה יכול לא לזכור. אז אם אתה לוקח אור אדום, אז אתה אומר שזה ידע מוחלט. אבל אם